ט' בכסלב הוא יום גאולתו של אדמור הזקן, המכונה בעל התניה, מייסד חסידות חב"ד וממשיך דרכם של הבעל שם טוב הקדוש והמגיד ממזריץ'. תחת הנהגתו התרחבה מאוד תנועת החסידות, ובדברי התורה שלימד גילה עומקים וסודות נפלאים. הוא נהג לאסוף כסף עבור עניי ארץ ישראל, ומתנגדי דרכו ניצלו זאת על מנת להעליל עליו כי הוא שולח כספים לטורקים ומורד בצר ההוסי. בישרו חג שמחת תורה שנת תקנ"ט נשלחו חיילים לעצור את בעל התניה ולהשליחו למאסר. מאסרו של אדמור הזקן סימל את הכתרוג שהתעורר בשמיים על הפצת סודות התורה לכל דורש. אבל גדול פקד את כל החסידים. הם עשו כל מאמץ לשחרר את הרבי, והתאספו יחד לזעוק בתפילה להשם להצלתו של הרבי. חמישים ושלושה ימים ישב אדמור הזקן בבית המאסר כנגד 53 פרקי ספר התניה שכתב, שמהווה את התורה שבכתב של תורת החסידות. אל הכלא נלקח בעל התניה בכרכרה השחורה המפורסמת, המיועדת לבוגדים ומורדים. מי שנלקח בכרכרה הזו, סופו לא היה טוב. בזמן המאסר נשאל בעל התניה שאלות רבות מפי החוקרים על דרכו בחסידות, והשיב לכולם כהוגן. בחסדי שמיים הצליחו החסידים ליצור קשר עם בעל התניה באמצעות פתקים שהוברחו במאכלים שונים, וכך נודע להם שעודו בחיים והיכן הוא נמצא. בתא המאסר נגלו אליו מן השמיים רבותיו, הבעל שם טוב והמגיד ממזריץ', סיפרו לו על הכתרוג בשמיים בעקבות הפצת החסידות, אך הורו לו להמשיך בהפצת החסידות אפילו יותר לכשיצא מן המאסר. מופתים רבים הראו בזמן מאסרו של בעל התניה, ושום דבר לא הצליח להיעשות נגד רצונו. כך היה גם בעת שנלקח בסירה לחקירה, וביקש לעצור את הסירה על מנת לקדש את הלבנה. רק כשנוכח החייל
שהסירה לא מצליחה להתקדם, הבין את קדושתו וסייע לו בכל מה שביקש. ביום י"ט בכסלו, בעת שקרא בעל התניא בתהילים את הפסוק פדה בשלום נפשי, נפתחה הדלת והוא שוחרר לחופשי. כך נודע שהוסר הקטרוג בשמיים והתקבל האישור להפצת תורת החסידות. יום קדוש זה, חג הגאולה של בעל התניא, ובשמו הנוסף ראש השנה לחסידות, הפך ליום חג של ממש. וכפי שאמר בעל התניא, הקדשתי את יום י"ט כסלו כמו יום כיפור, שכל מה שיהודי יבקש תתקבל בקשתו. על סגולת ההשתתפות בהתוועדות שמחה ביום זה אמר בעל התניא, מי שישתתף בשמחתי הוציאנו מן המצר אל המרחב. בזכות היום הקדוש י"ט בכסלו זכינו לאורה של תורת החסידות, וכדברי הרבי הרש"ב, אור וחיות נפשנו ניתן לנו.